Hello everybody, שלום לכולם. ועכשיו אני רוצה להראות לכם איך אנחנו הולכים להכין את הצמיד הזה. זה לא שלי מקורי, זה של מישהי, ומזמן רציתי להראות אותו ולא הגעתי להכין אותו. אני חושבת שהוא אחד הצמידים היפים, הוא עבה, הוא נראה מרשים מאוד, והוא מאוד קל לעשות אותו. באמת שהוא לא קשה, הוא נראה קצת קשה, ואתם תראו את הטכניקה שזה ממש מגניבה ולא קשה בכלל. אוקיי? אז יאללה נתחיל, תבחרו צבעים. בעיקרון אני בחרתי צבעים מאוד דומים עקב לקראת יום העצמאות, אז אני עושה כל מיני דברים לקראת יום העצמאות. צבעים כחול, לבן, זה דרך אגב לבן זוהר, זה ג'לי כחול ים, כי אין לי כחול רגיל, וטורקיז. זה הצבעים שבחרתי. אני רואה שאפשר לבחור עוד צבע. בלום בלום בלום, אפשר אולי או כחול כהה או אולי סגול, מה אתם אומרים? נו, עוד צבע מהר, בואו נבחר את זה, נלך על הגוונים האלו, סבבה, מגניב, מגניב, מגניב. טוב, אז אנחנו נתחיל בכחול. אוקיי, הכחול יהיה, זהו שלנו. אני אתחיל מפה לפה, כי אם לא זה קצת יבלבל אותי. נו, אנג'ל כל הזמן בא להפריע לי, יש לי הפרעה חדשה על השולחן הקטן שלי. גם ככה זה צפוף. רגע, אני אסדר את זה עוד טיפה. ביקשו ממני באמת, המין הנשי נקרא לזה, הבנות, ביקשו שאני אעשה קצת דברים, גם צמידים וגם קצת דברים יותר לבנות, וזה ממש ממש בתכנון. אני רק רוצה להראות את שני החברים שלי, אמי ותמי, סתם, אבל זה... את ילדי ישראל, תקופת עשיתי לשניהם, יש לנו גם בת, גם בן. וכאן זה כמובן עם קוקיות, והבן זה בעצם, הכחול הזה, מי שלא הבין, זה כובע טמבל שהיינו הולכים לפני הרבה שנים. כן, גם אני היה לי כובע טמבל, אז תבינו שאני לא ילדה צעירה. אז זה הדמויות שלנו, ילדי ארץ ישראל. אני אעשה אותם בקרוב, יש לי לוז. אני כמעט 24 שעות מול המחשב עושה ועושה ועושה, מצלמת, מצלמת, אבל כל העלאה כזאת לוקח כמעט חצי יום לעלות סרטון, אם לא יום שלם. ובדרך אליכם, להזדמנות, מי שעוד לא ראה, בדרך אליכם עכשיו עולה, מקווה שזה, העליתי את פיניאס אתמול, והיום הכנתי את זה. את זה, ויש לו טיליון, ואפשר, דרך אגב, עשיתי שיטה שכל פעם אפשר לעשות טיליון אחר. אפשר להכין המון טיליונים, צבעים שאתם הולכים קבוע, ופשוט כל פעם להחליף טיליון שבא לכם. אז יש גם הדרכה על זה, בדרך אליכם כבר. ויש לנו זוכה לחולצה, ויש לנו עוד אירועים כיפים בהמשך. וגם הכנתי כמה דברים נחמדים מאוריגמי. פימו בהמשך, פשוט הפימו שלי עכשיו קשה גוש אבן, אני לא יכולה בכלל לעבוד איתו. אני צריכה קצת לסדר את זה. אבל זה קצת אחרי יום העצמאות וכל התקופה הלחוצה. טוב, יאללה, דיברתי המון, כרגיל. בואו נתחיל. לוקחים גומיה אחת, כן, כן, גומיה אחת, ושמים. פה. גומיה שנייה. פה. שנייה. אוקיי, רגע. יופי. אז גומיה אחת אמרנו, ועד הסוף. כמובן עם החצים לפה. אני עושה את זה מהר, כי אין יותר מדי מה להראות. מגיעים לפה, שמים כאן. למי שיש שני לומים ורוצה לעשות את זה ארוך יותר, גם אופציה. פה. אני יכולה לסובב את זה כרגע ולהראות לכם מהצד. נו, באמת. יורו, זה נודניק. יש לי נודניק גדול ונודניק קטן. ואני מתה עליהם. אבל זה תינוק קטן, הוא כל היום רוצה תשומת לב. או חלילה, אני אלך למטבח ואני לא אתן לו משהו. הוא צורך כאילו הוא מורעב. אוקיי?
וסגרנו. יפה? אוקיי, עכשיו החזרתי את זה לצד הזה עם החצים, ואנחנו שמים באמצע. באמצע נשים, איפה הצמיד שלנו? איזה צבע אנחנו רוצים שיהיה בולט? בואו נעשה את הטורקיז, אני חושב, את הירוק הזה. לא, נעשה את התכלת. סליחה, אנחנו עכשיו עושים את הפס. מה זה התבלבלתי? אנחנו עושים את הפס, נעשה עם זה ואחר כך את זה. שוב, עד הסוף. שים לב שהכל נכון, שאתם עובדים נכון, שהמכשיר שלכם בצורה הנכונה. אוקיי, חוזרים לפה. עכשיו אנחנו שמים את זה בצד, חוזרים לטורקיז, והולכים לכאן. אנחנו לוקחים מפה באמצע, זה, אוקיי, זה, לפה, זה, לפה. אופס, נפלת לי המצלמה. כן, התאורה שלי, אני מקווה שאתם רואים, כי התאורה שלי קצת חשוכה. זה לפה. אוקיי, אחד לפה, אחד לפה. תעשו תמיד באותו סדר. עכשיו, מפה לפה. בעצם אנחנו עושים מעוינים, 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 מעוינים. מפה לפה. באמת. המצלמה שלי נופלת כל שנייה. ומפה לפה. עד פה? מקווה ש... לא, מה יש לה? לא, זה עומד שם על איזה משהו. אני לא מבינה מה... מה עושה בעיות. אנג'ל... לא, באמת. אני לא חולה. אוקיי. וככה אנחנו ממשיכים. אוקיי, ועכשיו שוב, זה לפה, אופס, זה לפה, זה לפה, מזמן לא עשיתי, פעם עשיתי רק צמידים, עכשיו נכנסתי לתקופת רק דמויות, בטירוף. יש המון עכשיו מראים צמידים חדשים עם המכשיר הזה, החדש, מאנסטר משהו. אני קניתי אותו, אני מחכה לו בטירוף עם המסרגה, אבל זה תקוע בדואר. בגלל השביתה. אבל, אני לא יכולה ללמד איתו עדיין, אני לא שאני אלמד ואני הרי אשים את זה ברגע שזה יגיע לארץ, כי זה צריך להגיע. אז יהיה לכם את זה, אפשר, בעצם עם זה על המכשיר אפשר לעשות אותו דבר, אבל עם המכשיר הקטן יש כל מיני דברים חדשים, המון המון צמידים עושים שם, המון המון צמידים יפים, אבל אני לא יודעת איך להעביר את זה מפה לפה. מה שהם מדגימים שם זה ברגע שאני אלמד קצת אני אוכל ללמד גם אתכם את הנושא. אוקיי, אני מבינה שאתם עובדים איתי, אתם הבנתם מה עושים. ושוב, כמה פעמים הוא כבר עבר פה? אפשר לספור. הוא לא מתייאש. הוא משחק לי עם החוטים, עם החשמל, עם הגומיות. זהו. אני אלך להדליק את האור הגדול, אני לא אוהבת, אבל אין ברירה. עוד שנייה.
מפחדת שזה קצת חשוך. שנייה, נשים את האור הזה. בינתיים. או. אוקיי. פשוט אני מפחדת שהמצלמה, הבטריה עוד שנייה נגמרת לי וזה יערוס לי את הוידאו. אבל אני חושבת שהיא בסדר לבינתיים. זה עוד שנייה, אנחנו מסיימים פה את הקטע הזה. יש פה איזה טריק נחמד, קצת שונה ממה שראינו עד היום בצמיד הזה. עוד מעט החלק האחרון, נוריד אחד, שתיים. זהו, תשאירו את זה ככה. אם צריך להוסיף פה גומיות, אני אגיד לכם, אני כרגע לא סגורה. אז בינתיים זה נראה לי נכון. נחזור לפה. אוקיי? אוקיי. טוב, עכשיו מה שעושים, כל אלה הולכים להיות עם קטבן. בעצם, איך קוראים לזה? מכסה? סגירת מכסה? לא יודעת איך קוראים לזה. אני קוראת איזה קטבן, אתם יודעים, ואנחנו נעשה את זה בלבן זוהר. אני עוד לא יצא לי להשתמש בלבן זוהר. בואו נראה אם זה זוהר. לא אתם כל כך רואים. אולי אני, אם נעשה ממש חושך, נראה. בסוף. אנחנו לוקחים לבן זוהר. אוקיי. ואנחנו עושים קטבן מכל הלבנים האלה. נזיז את זה הצידה עכשיו. אוי, מה זה החוט הזה? איפה הוא הגיע? לא שמתי לב שהוא פה. ואיך עושים קטבן? כל אחד בשיטה שלו, שתי אצבעות X, ומתחילים לשים. יש כאלה שמים ככה. יש, אני אוהבת לעבוד, איפה המסרגה שלי? אני לפעמים אוהבת לעשות 1, 2 ולשים. יש כתוב, יש כל מיני שיטות. או ככה פשוט. יש עושים את הקיפול, לוקחים את זה. יש עוד צמיד שאני רוצה ללמד אתכם, שזה הרבה גם איקסים כאלה, הוא צמיד חדש. עושים קיפול ושמים. אתם רואים, זה פחות כואב לידיים, כיפול, איקס, ושמים. דווקא זה לא רע, לפעמים לא השתמשתי בשיטה הזאת, איקס, ושמים. ואני אוהבת לעבוד ככה, קצת יותר מסובך, אבל זה הרגל. הופלה. הופה, גם עשתה. נו, הסתבכתי סתם. X. בואו נמשיך בשיטת ה-X'ים הזאת. כן, זה דווקא די נוח. אז יאו. בדרך כלל יש כאלה עושים fast forward, מעבירים את זה מהר, ואני עובדת איתכם לאט, בקצב, ככה בכיף, יחד. דרך אגב, מה שאמרתי פה זה בסדר, זה בדיוק ככה. נסובב ונעשה את החלק השני. זה יצא צמיד יפה. צבעים יפים, גוונים יפים. הייתי בכמה מקומות של מס הכנסה וכל המקומות האלה, והיו שם כמה סבתות חמודות שעבדו שם, כאילו מבוגרות. ויש להם את הצמיד גומיות. אמרתי, מי עשה לכם את זה? אמרו, הנכדים, הילדים. זה מצחיק. אני חייבת להספיק להעלות לכם מלא וידאו אם אני... מה אני עושה שהכל נורא איתי? זה מעצבן. אם היה לי מחשב יותר טוב, צריכה להתקשר לחברה שלי, לראות למה זה ככה. אם יש משהו יותר מהיר, אמור להיות לי מאוד מהיר המגה שלי. 100 מגה יש לי. אבל אני לא יודעת אם זה קשור. צריכה באמת לבדוק את זה.
יופי. באמת, מזמן לא עשיתי צמיד כזה בסטייל. זה צמיד מאוד מאוד יפה. מקווה שעד עכשיו זה לא קשה לכם. זה גם טוב למתקדמים וגם למתחילים, את האמת. מינוס פלוס לא מתחילים מאוד מאוד מאוד. אוקיי, עכשיו עשינו את זה. אנחנו בודקים שהכל טוב. אם אני לא טועה, זהו. עכשיו אנחנו הולכים שהפתוח, כן? הפתוח נמצא מולנו. אוקיי. עכשיו, לא לשכוח לשים גם פה קטבן, כן? לשים גם פה קטבן על 2. אז כל קטבן וקטבן. למה אנחנו עושים ככה? כי יש פה שיטה, בדרך כלל אנחנו עובדים מפה לבחוץ. פה אנחנו עובדים מכאן לבפנים. מה זה אומר? עכשיו אנחנו עושים רק את התחלת הזה, את ה-X'ים נקרא לזה, את המעוינים. אוקיי? אני נכנסת לקטבן, וכרגע אנחנו מתעסקים רק עם הלבן, אני מזיזה. אופס, רגע. אני אנסה אולי להזיז את המצלמה ככה. אוקיי. אני מזיזה את הלבן, אוקיי, את הקטבן הלבן, כל אחד והצבע שלו, לוקחת את התכלת אצלי, את הטורקיז בהיר, מפה, ומוציאה בעיגול, ושמה באמצע. אוקיי? ככה אני עושה את כולם. הולכת עכשיו לפה, לצד השני, מזיזה, מאוד קל. לוקחת את הגומי, מוציאה, ושמה באמצע. הכל על האמצע. כל פעם 4-4. כל איקסים. אני הולכת לפה. תופסת את העליון ביותר. אוי, ברח לי קצת הלבן. הקטבן, לא טוב. לא קרה שום דבר. את זה אני מחזירה לפה. והקטבן הזה לא טוב. אני אוציא אותו, הוא היה רופף. קטבן חדש. שמה חזרה. זה הכל. אז לוקחת מעלה, אני אתפוס את זה שלא יברח לי, מעלה ושמה באמצע. מורידה פה. הולכת לפה, מזיזה, מעלה את העליון ביותר, שמה באמצע. עשיתי X אחד. עכשיו יש לי עוד פעם X. אתם רואים את ה-X'ים? תדמיינו אותם. X, 4, 4, 4, 4, ככה עד הסוף. בואו נעשה עוד אחד. מזיזה, מעלה, תופסת את זה, שמה באמצע, הולכת לפה, שמה באמצע. אנחנו עכשיו רוצים את זה ואת זה. אז אני מזיזה, תופסת, תופסת שלא יברח לי הקטבן כי זה לא חזק כל כך, מעלה והולכת לפה ומעלה. נראה לי שזה לא מסובך, נכון? אני מאוד מקווה. עוד אחד, טוב, מוציאים ושמים, מוציאים ושמים, מזיזים פה, מעלים ושמים. מה זה? יש לי גומיות עם ריח ועד עכשיו זה עושה לי ריח פה. ריח טוב כזה של מסטיק. איפה היינו? פה. מזיזים. לא להתבלבל. מאוד מהר אפשר להתבלבל. יופי, עשינו X, X, X. בודקים שהכל טוב וממשיכים. אלה שכבר מתוחים אז זה מאוד קל לעשות אותם. אוקיי, מזיזים. רגע, עוד שנייה, זה בורח לי שוב. מזיזים. מזיזים ושמים. עכשיו אני קצת אחזור לזה, שאני אוכל לכם מהזווית הזאת.
גם לי קצת יותר נוח, כבר אני חושב די הבנתם את הפואנטה. מזיזים, מעלים, בורח לי הקט בהן. אם זה קורה לכם זה מאוד פשוט, מזיזים ומחזירים את הקט בהן, פשוט תתפוס טיפה את הקט בהן ככה, נתפוס את זה. מזיזים, מעלים, מזיזים ושמים. זה הכי קל שזה כבר מתוח. אוקיי, נמשיך. אני אמשיך איתכם, אני לא אעשה מהיר יותר. אנחנו נעבוד ביחד בקצב יחדיו. אוטוטו סיימנו. באמת אני לא יצא לי ממש להמציא צמיד. המצאתי צמיד אחד ושכללתי כמה, אבל לא, אני לא זוכרת מה עשיתי איתו, לא הראיתי לכם את זה אפילו. צמיד מעניין נקרא לזה, אבל בכלל לא זוכרת מה עשיתי שם. זהו, אחה רון. אופס, אופסי. אחרון, מזיזים ומוציאים. זהו, זה בעצם היה השינוי בצמיד הזה, בטריק הזה. עכשיו אנחנו בעצם עושים את האמצע ובסוף את הצדדים, והאמצע זה רגיל. אוקיי, יופי. עכשיו אנחנו הולכים, אני מאמינה שכבר רובכם יודעים, אנחנו הולכים לאמצע, מזיזים את הקט בן. אוקיי, לוקחים את הירוק, אצלי זה ירוק כזה יפה, לוקחים את הירוק, רק את האמצע, לוקחים ושמים באמצע. עכשיו יש לנו קצת פה לחפור, אנחנו רוצים את הירוק שהוא למטה למטה, אז אנחנו מכניסים את המסרגה. בוא נראה אם אני יכולה לצלם את זה. זה לא קשה, פשוט אנחנו צריכים ללכת ממש למטה. אוקיי, אתם רואים למטה, להזיז את הכל ו לתפוס, הנה הוא, לתפוס את הטורקיז. זה טוב אם זה צבע קציפה שונה, למרות שהם מאוד דומים הטורקיזים, ולעלות. זה אולי אתה צריכה לעשות את זה בצבע אחר, לא נורא. שוב אני הולכת למטה הצידה, הכי טוב אני רואה אותו, אני רואה, אתם תראו את שלכם. מקווה שאני מצליחה להגיע לרמת הצילום הכי טובה שאני יכולה, ולעלות למעלה. פשוט צריך לעשות, גם אני חייבת להסתכל הצידה, אם לא אני לא אראה כלום. להזיז, בגלל שזה גומי אחד אז זה לא נורא. לעלות, די רואים את זה, די ברור, כל אחד יסתכל על שלו והוא יראה. להזיז,
להזיז. אם זה היה בצבע אחר זה היה יותר קל, הוא כן, אבל באמת מאוד מאוד קשה. אולי ככה אני אעשה בהיר יותר, וואי זה נורא קרוב. סליחה אם זה לא היה בפוקוס. אבל זה לא קשה. מזיזה, לוקחת. מזיזה, לוקחת. ואחרון חביב. שמה פה. זהו, זה נראה לי החלק הכי קשה. עכשיו אנחנו עושים רגיל את הצדדים, כמו שעשינו הרבה הרבה צמידים אחרים. יש לנו שניים, נכון? לוקחת את העליון ביותר, את זה. מכניסה שוב, לוקחת את העליון, את הכחול, שמה פה. אחד פה. מזיזה את התחתון, ואחד פה. בסדר? עכשיו אני רוצה להראות לכם, אופס, נגיד עכשיו חלילה ברח לי, אוי, מה אני עושה? בסדר, לא קרה שום דבר. זה עדיין פה, אני פשוט לוקח את המסרגה, תופס את הכחול ומכניסה בחור. ומעלה חזרה. אם קורה לכם דבר כזה. עכשיו רגיל עד הסוף, נתחיל מהצד הזה, זה יותר נוח להראות. לוקחים את האחרון ביותר. עכשיו זה באמת קל אם עשיתם את האמצע, תופסים, מעלים, תופסים, מעלים. מי שקשה לו עדיין, אתם רואים את זה? אפשר להפריד אותם ואז מאוד מהר מוצאים. תופסים, מעלים, תופסים, מעלים. ותופסים מעלים. אוקיי, עכשיו נעשה את זה בצורה הזאת. עוד שנייה סיימנו. יש לנו צמיד חדש, מגניב, מיוחד, עיצוב מגניב. חושבת שאין אותו בהרבה מקומות. אז הוא באמת מיוחד, בגלל זה בחרתי אותו. חוזרים להתחלה, אותו דבר, מזיזים את הכל, מעלים את האחרון, וכבר אתם יודעים לעשות. מזיזים את הלבן, מעלים. אני יודעת שיש כאלה כבר מומחים, ויש גם הרבה חדשים. בגלל זה תמיד אני עושה ככה לאט בהתחלה. זהו, ייי! עכשיו אנחנו לוקחים איזה צבע שתחליטו, לבן, כחול, בואו ניקח ג'לי. נשים פה. מעבירים את הכל בפנים, אופס. לוקחים, מעבירים, מכניסים, לוקחים את זה, ו... מכניסים בפנים ועושים קשר. בואו נוציא ונקווה שעשינו טוב. על החיים ועל המוות. וואו! רגע. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. אני כבר רואה שעשינו טוב. הופה. וואו, איזה יפה. דרך אגב, זה יכול להיות גם מחזיק מפתחות ככה. לשים פה כמה חרוזים. ולא. וואו, יפה, הוא יפה. מאוד דומים. יצאו, רגע האור הזה, קצת רגע, בואו נחבר אותו שנייה, לא טוב, לא, עכשיו בכלל מוזר הצבע, אוקיי, הוא נראה כאילו יותר גדול, אבל זה לאט לאט הגומיות הצטמקו להם, תראו, זה צמיד מאוד מאוד יפה אני חושבת, קשה לראות פה את הגוונים כי צבעים מאוד דומים, אז זה ממש כחול לבן, אפשר לעשות או
לשים כל מיני חרוזים מגניבים ולעשות מזה מחזיק מפתחות. שאני אמצא פה משהו. לפני כמה ימים סידרתי וכבר אני לא מוצאת פה כלום. איפה כל הדברים שלי? חרוזים או מסרגו, הנה. אוקיי. אתם יש לי מסרגה קטנה חדשה. אני לוקחת חרוז, שמה פה. לא חייב, אפשר גם ביד להחזיק כי זה די גדול, אבל המסרגות הקטנות מאוד עוזרות לי. אפשר לשים פה חרוז, 2 עד 3 אפילו, להפוך את זה או לתלות על הקיר, או מחזיק מפתחות, או צמיד. איך עושים צמיד? אנחנו בכל זאת רוצים להראות את הצמיד. אם אנחנו עושים צמיד, אנחנו לא עושים את הקשר. זהו, הוא לא שרד, המצלמה לא שרדה, נכבה לי בדיוק בקטע הסופי, איזה בעשה, זה אומר עריכה וזה הרבה עבודה. לא הרבה עבודה, זה הרבה זמן כל דבר, הופך את זה לארוך יותר. טוב, בעשה, אבל איך עושים צמיד? אנחנו לוקחים, אפשר לעשות צמיד על כפול, ואני אעשה את הצמיד הרגיל היום. כפול זה אותו דבר, רק הכל על כפול. אבל זה אותו פעולה. אז מי שיעשה צמיד, רוצה הכפול, יעשה לכפול. איך עושים? אנחנו לוקחים, זה די חשוב, שהחלק הזה בצורה הזאת, אני שמה פה גומי. אוקיי, כן, כן, נכבטה לי המצלמה. חפתה לי, נכבטה לי. טוב, קיצור. לוקחת את זה. מי שרוצה לעשות צפוף צפוף, הוא יודע, יש לי קליפים כבר שאני מסבירה על זה. זה אותו פעולה, רק כל גומי הוא על כפול, אוקיי? אז הבחירה שלכם או על כפול, לעשות את הכל, או על רגיל. אני אעשה רגיל כרגע, רק בשביל הדוגמה. אנחנו שמים כחול, אפשר לבן כחול, לבן כחול, איך שבא לכם, לפי הצבעים שעשיתם. בסדר? תעשו את האורך שאתם רוצים. כל אחד והיד שלו, למי שאתם עושים את זה. בסדר, אנחנו מסובבים כרגע. ואנחנו עכשיו, פה אני עשיתי קשר, אבל בעצם אם אנחנו רוצים לעשות צמיד זה לא קשר, אני צריכה רגע לפתוח את זה, בעדינות שלא יברח לי. אוקיי? אנחנו לוקחים, אני פשוט רגילה לעשות את הדמויות, אז אני כל הזמן שכחתי שלא צריך לעשות. אנחנו פותחים את זה, אנחנו עושים את הקטבן, אוקיי? לפעמים גם שמים שתי גומיות, לוקחים את זה ושמים פה, אוקיי? מזיזים את זה, ורגיל, מעלים. מעלים. יכול להיות גם מתנה מאוד מאוד יפה. נשאר לי את שני אלה, לוקחים סוגר. שמים. אתם קולטים שהוא בורח לי? סוגר, תודה באמת. שמים את הסוגר, מוציאים. יש לנו את האורך שאנחנו רוצים. לוקחים את הגומי פה ושמים. ייי! יש לנו אחלה. וואי, מה זה הריח? זה עדיין הריח הזה, זה ריח חזק. משהו פה מאוד מריח לי. אז יש לנו את זה ויש לנו את הצמיד הזה שהם יחסית מאוד דומים. זהו, אז זה צמיד מיוחד ויפה. יש לו עיצוב, הוא נראה כאילו נורא מורכב ומסובך, ובעצם תראו איזה אפקט יפה יש לו. זהו, מקווה שנהניתם, ויש לי שוב עוד המון וידאוים מיוחדים יפים להראות, על מקומות שהלכתי וטיילתי, יש את פיניאס החדש, יהיה גם את פרי את פרי בפר בהמשך, ויש הרבה, יש מספיק רעיונות. מספיק, מספיק, מספיק. זהו. אז תלכו, תעשו דברים, אני מעלה עכשיו מלא דברים, אני משתדלת כל יום לפחות איזה קליפ אחד או שתיים, לפחות. ביי!